ילדה שלי קטנה, שזאת תהיה המלחמה האחרונה. אני מבטיח לך, ילדה שלי קטנה, שזאת תהיה המלחמה האחרונה. בשם כל הטנקיסטים ופניהם המרבקות, אשר עברו את כל האש והשחיקות, בשם הימאים אשר פשטו על הנמלים ועיניהם כבדות ממלח וגלים, אני מבטיח לך, ילדה שלי קטנה, שזאת תהיה המלחמה האחרונה. אני מבטיח לך, ילדה שלי קטנה, שזאת תהיה המלחמה האחרונה. בשם הטייסים אשר פרצו אל קרב זוהר ונצרפו באש טילים ושנונים, בשם הצנחנים שבין עופרת ועשן ראו אותך כמו מלאך מעל ראשם, אני מבטיח לך, ילדה שלי קטנה, שזאת תהיה המלחמה האחרונה. אני מבטיח לך, ילדה שלי קטנה, שזאת תהיה המלחמה. הקריאה נפלה עלינו כרעם יום בהיר, איש מאיתנו לא היה מוכן לכך, אבל הידיעה עברה בבתים ובבתי הכנסת ובירושלים אפילו אצל החוגים החרדיים ביותר. בפעם הראשונה בהיסטוריה של מדינת ישראל יכלו מכוניות לעבור באופן חופשי במאה השערים ביום כיפור. וזה לא סידור אישי לחיילים אלא ליחידות. סידור אישיים, כל יחידה. אנשים יצאו אם כן אפילו מבתי הכנסיות, עטויי טלית ומחזור תפילות בידם ובאו להתגייס. אני לא קראתי לך, אתה פונה אליי, אני גם כן צריך. תגידי את כל האוטובוס, איפה נוסע? יש שם עבודה. עשרות מכוניות של אגד גויסו והחבר'ה באו. החלו להישמע הבדיחות הראשונות המזכירות לנו שוב את מלחמת ששת הימים. אתה תגיע? איך אני אגיע? חי או מת, אבל צריכים להגיע ברצינות. מה זה בוער לך? בינתיים מארגנים את הכל. מה בוער לי? את קבעו לה כאן מקום המפגש? זה כבר בשעת 9 בבוקר. יש נמכירה למצרים היום. תגיד לרדיו, נעשה להם נופס בקהיר. שנת 73 חלמתם אותנו לראשונה עם שחר, בתום הקרבות היית
תחושת היום, כי הוא נורא והיום. המלחין יאיר רוזנבלום היה צריך להרחיק עד לקיבוץ המפאיניקי בית השיטה כדי להלחין את אחת התפילות החשובות ביותר הנאמרות ביום הכיפורים. אילולי הייתי כותב את זה לקהל היעד שנקרא קיבוץ, אני חושב שלא הייתי מגיע לנתני תוקף. מי שביצע את השיר בפעם הראשונה היה חבר הקיבוץ חנוך אלבלק. וכשגמרתי לשיר, אף אחד לא זז. זה היה כל כך מרשים, כל כך השפיע על האנשים, שזה אי אפשר לתאר. וזה היה כבר אחרי מלחמת יום כיפור. החיבור בין הקיבוץ החילוני למועד הדתי עובר דרך השכול. מלחמת יום הכיפורים גבתה מחברי הקיבוץ מחיר כבד. 11 מהבנים נפלו בקרבות המרים. לקראת יום כיפור חשים הזה שהיא תחושה מיוחדת בבית השיטה. יש אווירה מיוחדת כמו עננה כזו כבדה שיורדת ומעיקה. במהלך השנים, בית השיטה מאז יסודה, בערב יום כיפור ערכה ערב של הזכרת נשמות כללי לכל חברי בית השיטה שהלכו לעולמם באשר הם. ועם דגש על אלה שהלכו מיום כיפור ליום כיפור. זה הארכיון של כל תרבות החג הקיבוצית במשך 70-80 שנה. במכון שיטים להתחדשות התרבות היהודית שייסד אריה בן גוריון בבית השיטה, מחפשים כיצד בכל זאת אפשר לשלב חילוניות ומסורת ולצקת למועדים היהודיים תכנים שמדברים גם אל ציבור לא דתי. חלק מהתהליכים שקרו בחברה הקיבוצית, שזה כמובן ביטוי לחברה הישראלית, זה שיש התקרבות של יחידים ושל קהילות לדת. לדת, אני אומר, בעיקר לצד האורתודוקסי, והתחילה להתפתח מסורת שלא הייתה כאן, של באמת יצירת יום כיפור, בוא נגיד, לפי הדת האורתודוקסית, לפי הסיפור היהודי האורתודוקסי. החיבור היחידי הוא החיבור של התאריך. כי קוראים לזה מלחמת יום כיפור, וזה קרה ביום כיפור. אני לא עושה שום קשר דתי או קשור בחג היהודי. בשנים האחרונות עוד ועוד קיבוצים נוהגים לציין את יום הכיפורים בדרכים שונות. אולי לא כולם מרגישים טבעי עם זה, אבל כל אחד מוצא את נקודת החיבור שלו. Come back to me.